יש למעלה ממיליון ילדים שחיים בעוני, וחצי מיליון משפחות. המשפחות האלה, הילדים האלה, אין להם עתיד. הם לא יכולות להתקיים ביום יום, והם זקוקות למדינת ישראל שתראה אותה, שתשנה את סדר העדיפויות הלאומי. בניגוד לדוח העוני הרשמי של הביטוח הלאומי, מפרסם מדי שנה ארגון לתת דוח עוני אלטרנטיבי. ממנו אולי תמיד תמונה עגומה יותר. דוח העוני אלטרנטיבי באמת נועד לתת פנים ושם לעוני, נועד להנגיש את המושג של מה זה עוני, גם למקבלי החלטות וגם לחברה האזרחית וגם לאוכלוסייה הכללית, כדי שאנשים באמת יבינו את המשמעות של החיים בעוני. בשונה מהדוח של הביטוח הלאומי שמתייחס למדד ההכנסה בלבד, הדוח האלטרנטיבי שם דגש על מידת המחסור בצרכים הקיומיים, אי ביטחון תזונתי, השכלה, בריאות, דיור ויוקר מחיה. אז אנחנו פה רואים שיש לנו 5 ממדים, ואנחנו בודקים מה מידת המחסור של אנשים, כי עוני, מה לעשות, הוא יחסי בסופו של דבר, ולכן אנחנו צריכים לבדוק את מידת המחסור ביחס לצרכים החיוניים שדורשים לקיום בישראל. אחת מהמגמות החשובות באמת שאנחנו מזהים זה אותה התבססות של מזונות פחות בריאים, כמו שהמרכיב העיקרי בתזונת הילדים האלה זה פחמימות ולחם וממרחים. אנחנו מדברים על מעל 70% מהילדים נתמכי הסיוע שזה עיקר התזונה שלהם, ביחד עם צמצום בגודל הארוחות וביחד עם דילוג על ארוחות או ויתור על ארוחות במהלך הזמן. לכנס הגיעו עשרות עמותות שמספקות מענה מיידי לתופעת חוסר הביטחון התזונתי, ובנוסף, היוו מקור מידע עליו התבסס דוח העוני האלטרנטיבי. קשה לי מאוד, ואני רואה את האנשים שהגיעו לקו העוני, שאני זוכר אותם שהם היו במעמד אחר לגמרי, והם מתביישים ועומדים במרחק, או שמתקשרים אליי לטלפון ואומרים לי, אני נמצא בחוץ, אם אתה יכול להביא לי את זה הצידה שם, או לשים לזה את הסל באיזה פינה, אני אעבור לקח אותו. כששאלנו את הנתמכי סיוע מה הוא עוני עבורך, אז עלו הרבה מאוד תשובות כמו השפלה, ושהם מרגישים שקופים בעולם. הרבה מאוד מהם דיברו על התלות שהם מרגישים, גם כלפי ארגוני סיוע וגם כלפי ארגונים ממשלתיים כאלה ואחרים שאמורים לסייע להם. אנחנו מקיימים סדנאות תזונה וסדנאות אפייה. יש לנו חנות מהממת, חנות יד שנייה, שהנשים של העמותה מתחזקות אותו. החנות הזו מוכרת בגדים בין שקל ל10 שקלים, כשהמטרה של זה היא בעצם לתת איזשהו צמצום של עוני ולקחת גם קצת אחריות על העוני ולא רק לקבל סלים מוכנים. מרכזי הלמידה לפחות פעמיים בשבוע פותרים את הבעיה, כי א', הילד מקבל השערה תרבותית ולימודית, ב', הוא לא מסתובב ברחובות. בדרך כלל גם מחלקים להם איזו ארוחה קלה, אז איזשהו תחליף גם לחצי ארוחת ערב. מלבד הקושי של הנתמכים, גם ארגוני הסיוע נתקלים בחסמים בירוקרטיים וכספיים שהמשל מציב בפניהם. معناش احنا تموين ولا من اي مصدر ولا من اي مؤسسه يعني احنا كعرب مسلمين بنستنى الصدقات وبنستنى الزكوات وهذا بشهر رمضان مره واحده بالسنه بس عشان هيك عندنا الوضع كثير ماساوي اني هالسنه לא פניתי למשרד הרווחה לבקש תמיכה בסלי מזון. הבירוקרטיה כדי לקבל בסוף 8 שקלים בלתי אפשרית, ואתה מוותר מראש על מילוי הטפסים. ארגון לתת תומך ב-180 עמותות ובתי תמחוי המסייעים בדרכים שונות בצמצום תופעת חוסר הביטחון התזונתי, ובעצם כך הארגון לוקח חלק נכבד מאחריותה של המדינה. המדינה צריכה להציב יעד לצמצום העוני, שזה משהו שלא קורה עכשיו. מעבר לזה, אנחנו חושבים שצריך להיות גוף ממשלתי אחד שיתכלל את כל הטיפול של העוני, שלא יהיה משרד הבריאות שמטפל בדברים מסוימים ומשרד החינוך שמטפל בדברים אחרים. אפשר לצמצם את העוני. חייבים לצמצם את העוני. זה גם יעיל כלכלית, אבל זה גם נכון מוסרית, ערכית, וזה הדבר הצודק והנכון לעשות. אני יסמין, בת 18 מירושלים. הנה לכם סיפור. בשבוע שעבר גיליתי שסמין ערן ורדי, שהייתה התלמידה שלי בבית הספר הדו-לשוני, עומדת לסרב להתגייס, ושאני, בתור הכתבת של טלוויזיה חברתית, עומדת לפגוש ולראיין אותה. זה יקרה היום, אחרי 11 שנים, תלמידה שפוגשת את מורתה הפלסטינית במעמד שבו היא מסרבת לשתף פעולה עם הכיבוש. זה לא קל לי, זה לא פשוט לי. יחד עם זאת, אני מאוד מתרגשת לפגוש את יסמין ולשוחח איתה. דו-לשוני בירושלים,
רג'ה, שהייתה המורה שלך, לראות אותך בסרטון הזה, עומדת בבחירה המאוד אמיצה שלך. הלימוד בבית הספר הדו-לשוני לחלוטין השפיע עליי וגרם לי להבין הרבה תובנות לגבי החיים המשותפים של יהודים וערבים במדינה הזאת. דווית הרבה סרבנים בתהליך של הסירוב שלהם, והיום זה היום שלך. הייתי הרשת תמיכה, ליוויתי אנשים, ועכשיו אני עומדת פה ואני הולכת לעשות את המעשה הזה. אני מתכוונת לסרב כי אני לא מוכנה לשתף פעולה עם מדיניות הכיבוש והמצור על עזה. על ההחלטה שלי השפיע המון הפעילות ברשת מסרבות, סרבנים אחרים, לראות בעצם את האידיאולוגיה שלהם וכמה הם מאמינים בה. ותאום מגיע הצבא ואומר לה, רגע, את אמורה להתגייס ואלה בעצם האויבים שלך. בואי תלחמי בהם. וזה מדהים שיסמין לא יכלה, לא רצתה, סרבה. לשתף פעולה עם הסתירה המאוד עמוקה הזאת. הפלסטיני שפגשתי בבית הספר, החברים שלי, פתאום הופכים בגיל 18 לאויבים שלי. פוחדת? חוששת? כן, אני מפחדת, אבל סופו של דבר אני מאמינה במה שאני הולכת לעשות. כל מה שקשור לצבא מאיים עליי, מפחיד אותי, מעורר בי הרבה סערת נפש, מתח וגם בתור פלסטינית, בשבילי צבא זה משהו נורא ברור ואחד. זה מנגנון שכובש, מדכא. אז כמובן זה רגשות מורבים, ויש חשש טבעי מזה שהילדה תשב באיזה צינוק או משהו. אני לא חינכתי אותה לסרב, אבל בחיים שלי לא אמרתי, את צריכה לסרב ללכת. וגם לא ההפך, גם לא אמרתי, את צריכה ללכת. גם אני וגם אמא של יסמין גידלנו אותה על הערכים של שוויון. משם היא לקחה את זה לכיוון הזה, ואני לגמרי תומך ומכבד, אבל זה לא גידלנו בת סרבני, גידלנו אולי. אני מקווה, בת חושבת, עצמאית. למרות ההתרגשות שליוותה את מפגשי עם יסמין, לי ברור שסרבנות הינה החלטה יוצאת דופן בעלת השלכות חברתיות ואישיות רבות. שיח הסרבנות נתקל בהשתקה, ביטול ובאלימות בקרב החברה הישראלית הכללית, ולכן ארגון מסרבות לקח על עצמו ללוות, לייעץ ולתמוך בסרבנים ובסרבניות שמקבלים החלטה הזו. אין לכם בושה, חבר שלי! עזוב, הכל טוב, שתשלם! הכל טוב! תוריד את המצלמה, שלא תסבר לך, טוב לכם! אני בגוף שלי הגנתי עליהם! בזכות הרבים כאוני, את הפעיל הבן, זונה! אני חייך, אתה תוריד את המצלמה, אני אדור! תוריד את המצלמה, אני אשבור לך אותה בפנים, אני אשבור לך אותה! הצבא זו מין מכבסה כזו שהיא גם טקס חניכה וגם מין אישור לגבריות שלך. רגע שידעו שלא עשית צבא. זה קטם לכל החיים, אז כאילו זה דברים שהם טיפה נעלמו לי מעין. אני חושב שכל סרבן שמסרב ומאלץ את המשפחה שלו ואת המכרים שלו ואת כל מי שמסביבו להתמודד, זה בעצם מכין את הקרקע ועוזר לסרבנים הבאים שיגיעו. גם אם אני לא יכול להעמיד את המעשים שלי במבחני התוצאה, כי מאוד קשה לכמת את ההשפעות של מהלכים כאלה, השלושה חודשים האלה, שלושה וחצי חודשים בטוטל בכלא, היו שווים את הניסיון. אני חושבת שיסמין תוכיח, כמו סרבניות אחרות, שיש אלטרנטיבות אחרות לתרום למקום הזה ולהיות בו וחברתית ולשנות וכו' וכו', ולאו דווקא לעבור דרך המסלול המיליטריסטי האלים. יסמין, מבחינתי, מגלם את האפקט של חינוך אלטרנטיבי ולא מופרד. חינוך אשר יוצא נגד ההפרדה והסללה של פלסטינים ויהודים במערכת החינוך והופך אותם לאויבים. מי שרוצה הסדר, שמאל, לא שמאל, אני כבר, הגדרות האלה אולי לפעמים קצת שחוקות, וגם המילה שלום אולי קצת שחוקה, אבל אני חושב שמי שרוצה הסדר, ויותר מזה, מי שרוצה פה פיוס אמיתי בין שני עמים, לא יכול לדבוק בעינינו בשיח של הפרדה. המפתח
לשילוב היהודים במזרח התיכון, זה חיים משותפים עם העם הפלסטיני, זה בניית עתיד משותף, ולהפסיק להסתכל על המרחב המזרח תיכוני כמרחב של ג'ונגל. היחס הזה הוא לא יחס רק של ביבי, הוא יחס שנמצא במרחבים מאוד גדולים של הציבור היהודי, כולל מה שמוגדר היום, לא רוצה להגיד שלום עכשיו כדי שלא זה, כולל חלקים גדולים מהאליטות של השמאל האשכנזי. הכישלון של אוסלו זה לא היה שלום. אם אנחנו לא נציג חזון של שלום ונמשיך לדבר על הפרדה, אז זה לא שלום. אני חושב שהאתגר המרכזי שלנו כפלסטינים בישראל, אני לא מדבר עכשיו על תנועת השלום היהודית, אנחנו כפלסטינים, הפרדה באוקטובר 2000 הייתה הסתירת לחי לאוסלו. זה לא היה אחרי זה, זה היה באוקטובר 2000, כשאנחנו יצאנו לרחובות ואמרנו, ההפרדה הזאת לא עובדת. העובדה שאתה עושה הסכם שלום, אתה אומר לבית לחם, הנוצרים מנצרת לא יכול ללכת, צריך ויזה בשביל שייכנס לבית לחם, והמוסלמי שצריך להיכנס לאקסה, צריך לקבל לאישור, כל הקונספט הזה, שם אותנו במצב, כפלסטינים בישראל, שם אותנו במצב, אתם לא חלק מההסדר. כל פעם שדיברתי עם עמי איילון, אמר, הפלסטינים בישראל הם לא חלק. מה זה הם לא חלק? הם חלק מהבעיה, הם חלק מהפתרון, והם חלק מרכזי מהפתרון. ולדעתי, אם אנחנו לא ננפץ את הסיפור הזה של ההפרדה, מאוסלו ומדריד עד מה שמוצע היום, כולל הקמפיין שקיים היום, כולל חלק מה שיש פה, אנשים, זה הרבה יותר, אתה לא שמת לב לעצמך. כל הציבור היהודי בעצם, וגם אנחנו חלק מגדול מאיתנו, אמץ לעצמו את השיח הזה, אנחנו לא חלק מהמזרח התיכון, אנחנו מלטה בכלל, אנחנו קפריסין, אנחנו לא, שכנים שלנו לא סוריה, לא ירדן, אנחנו, כשאני עובר באוטו שלי, מחיפה לג'נין, לנבלס, ואני נוסע לירדן, משהו משתנה פה, אצלי, ברור לי שאנחנו חלק ממרחב יותר גדול. מי שלא עושה את החוויה הזאת, נשאר תקוע בגטו היהודי, כולל הפלסטינים מזרחי ישראל. כל העבודה הזאת, כל האמונה הזאת של ההפרדה והגדר ועוד אחד ועוד זה ועוד זה, זה לא בדיוק מביא לאנשים לא לביטחון ולא לתחושה של ביטחון. ישראל היא המדינה שיש בה הכי הרבה מטרש גדר פר נפש בכל העולם, על כל הכדור. בגלל שיש דבר כזה שנקרא סל ביטחון, ומה זה סל ביטחון יישובי? זה אומר שאתה יכול להקים גדר ולהביא מצלמות וזה. ומה קרה? סל ביטחון והגודל שלו נהיה סמל של יוקרה. אז מה זה אומר? גם יישובים פלסטינים בצפון יבקשו שתהיה להם גם גדר. למה? כי זה עניין של יוקרה. ככל שיש לי יותר גדר, ככל שהיא גבוהה יותר, ככה אני... אני שווה יותר, אני מוגן יותר, יש לי יותר ביטחון, ביטחון של מי? לא ידוע. בינתיים, כמו שאתם יודעים, המצב גם הביטחוני ברמה של הביטחון האישי, זה לא, הגדרות לא עוזרות לזה. הדבר הזה של החלוקה, הדבר הזה של ההפרדה, על לייצר גדר וקלסיפיקציות של אתה בפנים ואתה בחוץ, זה מנגנון קולוניאלי לשמר שליטה. זה מה שזה. עכשיו, תגידו, כן, זה משתנה, ואז עם מדינת הלאום קוראים דברים, ולגבולות יש כל מיני משמעויות, ואנשים יש להם זכות להגדרה עצמית, והכל טוב. אבל אנחנו צריכים להכיר בהיסטוריה של הגבול של עצמנו, ולהבין מה הגבול הזה אומר. והגבול הזה, מה הוא אומר? מה הגבול של החלוקה אומר? אתם שם כי אתם זרים. אתם שייכים למדינה אחרת, אתם שייכים לטריטוריה אחרת. זה יפה לנהל שיח תיאורטי, אוטופי, בואו נסיר את כל הגבולות ונתחבר למזרח התיכון, לא על חשבון הכאן והעכשיו וההפרת זכויות אדם המטורפת שמתרחשת כל יום בעזה ובגדה המערבית, ועל חשבון דמוקרטיה של אחרים, ועל חשבון, זאת אומרת, זה בעיניי פריבילגי בכלל לנהל את השיח הזה. אני מעדיפה לחתור חטא קטן של פוליטיקת זהויות בתוך העם שלי ובתוך המדינה שכבר העם שלי יקים לעצמו, ולא לקחת אחריות ולפגוע באפשרות של עם השכן אליי ושחי בקרבי, אוקיי? לעשות את אותו דבר לעצמו ולעשות את התהליך הזה עבור עצמו.
ואני אגיד משהו קטן על גדרות, אני לא יודעת, לא נתקלתי במשפט של הגדרות טובות והשכנים הטובים, אבל אני שמעתי בהתחלה שלו גדרות טובות. הגדרות שאנחנו רואים היום הן לא גדרות טובות בטוח. גדרות שצד אחד מציב במקום ובאופן ובגובה ובמתווה שהוא החליט עליו באופן חד צדדי, לא יכולות להיות גדרות טובות. לא כל הערבים שתומכים בשתי מדינות הם שמאלנים. אוקיי? ואני חושב שלהלביש את פתרון סיום הכיבוש על השמאל, זה פוגע, קודם כל פוגע בסיכוי של המזרחיים שיתמכו בפתרון השלום. כי שמאל זה אנטי-מזרחי, עד היום. ולא בגלל שתי המדינות ולא בגלל הכיבוש, בגלל ועדי סליב. בגלל סיפור יהודי אחר. ולכן הגיע הזמן שתפסיקו לאנוס את המושג הזה של שלום ושמאל ביחד. תפרידו. שמי שמוליק שלג, בן 42. אני נשוי ואב לשתי בנות. אני נולדתי וגדלתי כאן במקום הזה, שייך מוניס. והיום, זה יום האחרון, זאת אומרת, אנחנו צריכים לעזוב. 42 שנה שאני מתגורר כאן, ו-60 וכמעט 7 שנים שאימא שלי ואבא שלי צריכים לעזוב כאן. סבא שלי כבר עזב, סבא שלי עלה לכאן בשלהי 48, בתחילת 1949. אז קודם כל אנחנו מפונים לטובת אוניברסיטת תל אביב. מצד אחד זה נשמע נורא נכון וצודק, ומצד אחד, כלומר, לטובת ההשכלה, לטובת הפריחה האקדמית, הרי האוניברסיטה בעצם קמה על הכפר הזה, כולה, מתחילתה ועד סופה, אין פה מקום שלא היה שייך מוניס. וזה מצחיק, כי היום כשאני הולך ברחבי הקמפוס, אז אתה זוכר מה היה במקום הבניין הזה ומה היה במקום הבניין ההוא. שהכל בעצם היה, אלה היו הרחובות של הילדות שלנו, של אותם ילדים שגדלנו כאן. העניין הכלכלי פה הפך להיות הסיבה העיקרית, ואנחנו מתפנים לטובת אותם מעונות שאמורים לקום כאן, לטובת הרווחים של שיכון ובינוי. בימים האחרונים זה ממש הולך והופך בולט לפחות בעיניי, ממש. כלומר, אתה יכול להרגיש את התחושה האיומה הזאת, שאיך שלא מסתכלים על זה, זה איזושהי רשות או גוף או אידיאולוגיה מסוימת שמביאה אותך או שמגרשת אותך וגורמת לך לצאת מהמקום שבו אתה נטוע. תמיד ראיתי איזשהו דמיון, תמיד ראיתי איזשהו קו דמיון, ותמיד אמרתי לעצמי, כאילו, אני לא יודעת כמה אנשים מבינים כמה זה קשה להיות במצב הזה, ולחשוב על אותם אנשים מעבר לכל האידיאולוגיות, התורות, כל המלל האינסופי הזה. פשוט אנשים שגרים במקום מסוים, ובסך הכל רוצים לחיות את החיים שלהם, ונאלצים פשוט לעזוב, לצאת, להיות מסולקים. אין דרך אחרת לקרוא לזה. אבל לפי מה שאני יודע, דווקא האנשים שגרו כאן, הפלסטינאים שגרו כאן, הם לא היו מתנגדים ליישוב היהודי, הם לא היו מתנגדים. בגלל המיקום האסטרטגי של הכפר הזה, היה חשש שיסתננו לכאן כל מיני גורמים עוינים, מכל מיני ארגונים שרצו לפגוע ביהודים, וכדי להוריד את החשש הזה, הם בין היתר התבקשו פשוט לעזוב ושיוכלו לחזור אחר כך. זאת אומרת, צאו כדי שלא ייכנסו לכאן כל מיני פורעים. זה חיים שהיו ונתלשו ונעקרו, ואיך שלא תקרא לזה, זה נורא. ומבחינה, אם אני צריך להזדהות איתם, תראה, אנחנו כאן שלושה דורות שנולדנו כאן כשסבא שלי עלה, ואני מרגיש אני מרגיש כאילו כל כך רע, אני לא יכול, זאת אומרת, לא חשבתי שזה יגיע לידי זה, ואני עדיין לא יכול להסביר לעצמי בדיוק את התחושה. למעט העובדה שהיא פשוט קשה בצורה של בלתי תאמן. אני לא יודעת כמה זה באמת עוזר, אבל קיבלנו איזשהו פיצוי כספי. אני לא יודע מה הפלסטינאים קיבלו. זאת אומרת, אף שזה לא העניין הכספי או לא העניין הפיצוי, זה העניין של, אתה יודע, לבוא ולומר, אוקיי, קרה, מצטערים, מבינים,
מנסים איכשהו לעזור, לתמוך, אני לא יודע מה, משהו, כאילו אי אפשר פשוט להתעלם מדברים כאלה, אי אפשר, זה משהו שקרה, ואתה יודע, זה נורא קל לתת את זה ככה, וזה נורא קל לומר, זה בגלל אותו, הן צורך בהקמת מדינה חדשה, והן צורך בהקמת מעונות סטודנטים חדשים, בסדר, אוקיי, צריך את זה, אבל צריך גם לומר איזה משהו, צריך זאת אומרת שזה יהיה ברור. ציפינו שיהיו הפגנות, והמשטרה, במקרה שלנו, לא חסמה אותם. היא נתנה להם לחסום את התיאטרון, היא נתנה להם למנוע מאנשים להיכנס לתיאטרון. אני מרגישה רע מאוד שה-BDS באים ומפגינים מלוות שלי. ברור שאני מרגישה, הם מחלקים פליירים, הם קוראים לי טרוריסטית, הם שמים ילדים מתים על יד התמונה שלי, הם עושים דברים מאוד ממש נוראים. ברור שזה משפיע עליי רגשית בצורה מאוד מאוד קשה. החרם על ישראל וסימון מוצריה אומנם בכותרות, אך אחד המוצרים שכבר שנים מוחרם בעולם הוא התרבות הישראלית. אומנים ישראלים רבים עומדים לבדם על הבמה הבינלאומית וסופגים הפגנות וחרמות בשל השתייכותם למדינת ישראל. מבחינת תנועת ה-BDS, אומן ישראלי על במה מייצג את ישראל הכובשת, השוללת זכויות מהפלסטינים. רוני ברקן, פעיל BDS מקבוצת חרם מבפנים, מסביר את דרישות ה-BDS. קמפיין ה-BDS דורש שלוש זכויות בסיסיות שקיימות, שמעוגנות בדין הבינלאומי, שמעוגנות באמנות של זכויות אדם שישראל חתומה עליהן. מדובר על סיום הכיבוש של 67, הכיבוש הצבאי. מעבר לזה מדובר על שוויון בתוך שטחי ישראל, מה שאנחנו קוראים שטחי 48, עבור אותם 20% מהאוכלוסייה שהם במקרה הטוב אזרחים סוג ב', והזכות השלישית והחשובה אולי מכולן זה זכות השיבה. זה שיח של זכויות, הזכויות האלה הן אבסולוטיות, צריך לכבד אותן. אחר כך, אחרי שנכיר בזכויות, נוכל לדון ולחשוב ביחד איך לממש את הזכויות האלה. מדינת ישראל רואה בתנועת ה-BDS איום אסטרטגי, אך מהמשרד לנושאים אסטרטגיים, האמון על התמודדות עם האיום, סרבו להתראיין לכתבה. BDS הוא טרור מדיני נגד מדינת ישראל בדיוק, כפי כשהרשות הפלסטינית מאיימת לפנות לפורומים בינלאומיים נגד מדינת ישראל, באמצעות הפחדה, שאם לא נאמץ את הפתרון המדיני שלהם, הם יעשו את החרמות שלהם. באירוע חסר תקדים בקיץ 2014, בוטלו הופעותיו של תיאטרון האינקובטור בפסטיבל הפרינג' היוקרתי באדינבורו שבסקוטלנד. בערב הבחורה, חסמו פעילי ה-BDS את הכניסה לתיאטרון ומנעו את גישת הקהל להצגה. איך הרגשתם? היום ונורא. ספר. היום ונורא, בדיכאון. אתה נמצא שם מול מערכת של... אתה לא מסוגל לעשות שום דבר מולה, אוקיי? חוסמים לך את ההצגה, התיאטרון שהיה איתך, כי הם דחו את החרם, הם לא הסכימו לשתף פעולה עם החרם, אומר לך, תשמע, אם אתם תמשיכו להופיע פה, אני אתרושש. העיר הזאת הייתה ההצגה הראשונה שאי פעם בוטלה בפסטיבל באדינבורו מאז הקמתו ב-1947. מאז ביטולה ועד היום, נותר הפרינג' הישראלי מחוץ לאירוע עולמי זה. לא מחרימים אמנים ישראלים רק בגלל שהם מישראל, כן מחרימים את אותם האמנים שבאים לשגרר את מדינת ישראל. שלום everybody. אחינועם ניני, זמרת מצליחה בקנה מידה בינלאומי, מתויגת על ידי ה-BDS כשגרירת התרבות הישראלית. היא מוחרמת גם בהופעותיה אשר אינה נתמכות על ידי משרד החוץ. למרות דעותיה הפרו-פלסטיניות, מגנה אחינועם ניני את תנועת החרם בכל תוקף. אני בן אדם מאוד מאוד מזוהה עם מחנה השלום, בכל העולם, בישראל מחנה השלום. העובדה שה-BDS באים ומתנגדים לאדם כמוני, ומפגינים בהופעות שלי, ועושים הכל בשביל לגרום לי נזק, בדיוק מוכחת את הנקודה שלי. אם אתה לוקח את הכל מתוך ישראל שפועל למען השלום, ומנסה להשתיק אותו, זה אומר שאינך מעוניין לקדם את השלום. אתה מעוניין להעניש את ישראל. מכיוון שיהודה של התנועה הוא הפסקת הכיבוש ומתן זכויות לפלסטינים, ה-BDS מחרים את האומנים ללא קשר לדעותיהם הפוליטיות. פעילי ה-BDS לשיטתם לא יניחו למי שמשגררים את ישראל.
כל תפקידו של משרד החוץ זה תעמולה. תעמולה על מנת להגן על מדינה שלכל הפחות מיישמת שלטון של כיבוש ואפרטהייד. בדיוק כפי שקורה במדע, בטכנולוגיה, בסייבר, בתעשיית החלל, כך גם בתרבות הישראלית. כאשר אנחנו מפיצים אותה, אנחנו מראים את פניה היפים של מדינת ישראל. אני קורא ואני אומר כל הזמן להמשיך להופיע, להמשיך לצאת למסעות הופעות, פשוט לבוז ליוזמות החרם, לבוז להם, זה מה שמגיע להם, בוז אחד גדול. וכך מוצאים עצמם אומנים רבים מישראל חשופים לעתים קרובות לאש ה-BDS. כנגד זאת, אריק אשת מהאינקובטור וחבריו טוענים שמדובר בחרם אלים. יש להם חופש דיבור, הם יכולים להפגין, הם לא צריכים להחרים. הם אלימים בריטוריקה שלהם והם אלימים באקט שלהם. חרם זה דבר אגרסיבי. כוחה של תנועת ה-BDS טמון בהיותה בלתי אלימה. היא משתמשת בכוח ההמונים ובתחושת הצדק שלהם. התנועה צוברת תאוצה ולא מעט יהודים ברחבי העולם לוקחים בה חלק. את הצלחתו של החרם התרבותי קשה לאמוד, אך שיתופי הפעולה האמנותיים עם ישראל הולכים ופוחתים. באשר ללהקת האינקובטור, את סבב ההופעות האחרון שלהם הם עשו במזרח אירופה, במקומות בהם ה-BDS אינו פעיל. מרחב הפעולה של אומני ישראל הולך ומצטמצם. כל עוד ממשלת ישראל לא תסיים את הכיבוש ואת מפעל ההתנחלויות שמאחוריו, ימשיכו האומנים לשלם את המחיר.